יאללה, עכשיו אבל באמת מתחילים. אלמת, אלמת. כן, בטן צ'ק. זה לא... תעלה למעלה, תעלה למעלה. איזה אחד זה? זה נכון? אוקיי, יאללה מתחילים. יאללה מתחילים. וולף אקווריום מתחילים פה מראנד. קוצ'י ממה עם דש עתק, אבל לא ממשיך את זה למשהו. אני לא משאיר שום דבר על המאצ'אפ הזה. גם אני לא. לא נראה לי גם קוצ'י או וולף מכירים. מכירים? כאילו את המאצ'אפ. את המאצ'אפ. לא יודע, אולי הם שחקו פעם. אולי. אני כן קורא את האופציה שלו מהשיל. כן, יכול להיות שהוא ראה את הסט שלו נגד רון פול. לא, זה כל לינק עושה את זה. קוצ'י פה בסבלנות. בהובלה קטנה. אוקיי, כן, בהובלה. כן. נראה לי יתחיל כבר, יכול להתחיל עם הדרקדאון אפרס. אה, כן, מזמן. אוקיי. אני יודע אם הדאונר הזה זה ריקאברי או שהוא מנסה להשיג מזה משהו. בבקשה, תלך לספייק, אוקיי. אני לא חושב שהוא רוצה לקחת ריסק עם הדאונר. כן, בדיוק. גם אני לא הייתי עושה את זה. אוקיי, הוא בהובלה, נקודה. רק דאון אפר אחד והוא מת. רק דאון אפר, או דאון טילט פר. זה כבר טרובה, או, נייס, זה היה נייס. אחרי הקאונטר. טוב, קוצ'י פה מוביל ב... מוביל ב... כמעט, לא בהובלה יותר מדי גדולה, אבל בסטוק. ברח לי השם משום מה של הסטוק. או, הוא הולך עליו, הדברים לא סייף כל כך. אוקיי, דש את הקאפ סמאש. הנינג'ה לא טוב. כבר 53%, וואו. לא קשה להיכנס פנימה זה. נו, זה נראה לי כמו פוקסבר. טיפה. רגע. אבל הוא ניסה כאילו לעשות הברשרים הסערים. כן, יש לגרנינג'ה רק עברי די טובה. טוב, יחסית. כן, עדיין, זה מהבלסטו. אני לא מופתע שהוא חזר לסיג גרנינג'ה. מה? לא תפס את הלג'ה אולי כנראה בגלל שזה הכיוון שלו. לא נראה לי הוא ניסה לתפוס את הלג'ה. יכול להיות, כן, הוא רצה לעשות את זה. כן, הוא רצה את זה. הגיוני. הופה, אוקיי. קוצ'י עדיין בליד של 70%. קראו לי למשחק. זאת בעיה, אנחנו באמצע סט. תגיד לו שאני בסטרן. הופה. אוקיי. אוקיי, וולפו מחזיר. וולפו, בהובלה. עכשיו לא יש את הליד. קוצ'י מחכה לו. או, נייס! 40% זה בונה. 40% מזה. זה הקונברז'ן ממש נחמד. ו... אוקיי. הוא לא הלך על הדאונר. סבבה. אפי. או, אוקיי, זה היה נייס. אני לא חושב שהוא ניסה לכוון על הלד שם. אני לא יודע מה הקונטר הזה היה. נכון, הקונטר שלו יכול לעשות סבבה לעשות בקאבר. כן, הוא יכול לכוון את זה לאן שבא לו. אוקיי, ניסה לעשות לו עם ה... או, אייפה זה שוב, ירוד. אוקיי, כן, זה ירוד. גרנינג'ה טיפה לייט. טיפה הוא לייט, לא? הוא לייט נראה לי, לא בטוח. מה? תופך לו, תופך לו על האחר. טוב, תעשה מסירות, תראי. לא, אבל... רגע, הם התחילו. הלו, הם שמו את הרקט הבקראונד הזה. כן, לא, עדיין. כן. טוב, לפי המוזיקה זה או קלוס או... מפה של פוקימון. זה סטדיום. כן. אוקיי. המזגות זה דבב. הרגע הבנתי. המזגות זה דבב. היי דבב. טוב, אחרי הם כמעט כל הקומטייט שלנו הצלחנו להבין מי זה מיסקוט. בדיוק.
הצבת את עצמך. דבב פה בהסבה. או, רגע, מה? רגע, מה? זה היה אפטיק, מה? זה היה אפ, זה נראה לי, או, נראה לי מכה של F-Smash, ובדה כאילו, אם הוא פגע את המכה הראשונה של F-Smash בזמן שהוא באוויר, זה עדיין יש איזה כמות נוקבק חזקה. אולי, אני לא בטוח מה קרה. לא בטוח גם. יכול להיות שהוא חשב שזה לא יפגע בו בגלל האנימציה. זה כן היה אבל קצת unfortunate. אני כן אבל מופתע שזה הרג אותו ונראה לי 40-50 זה היה. זה היה בכוונה נראה לך? לא בטוח. אני לא חושב. אני גם לא חושב. אני כאילו חושב שהוא רצה לעשות וולקלינג אבל כל כך למעלה. לא, אבל אין שם שום קיר. לא, אין לי מושג. ציצים. ביילית, רגע. יאללה. אוקיי, האם וולפו ישיג בסריסטוק? או שקוצ'י הם... לא, אני מאמין שקוצ'י יכול להשיג בסריסטוק. גם אני. הנה! אוקיי, הנה. תמשיך להגיד את זה, אני אשיג את כל הסריסטוק. רגע. יאללה. קדימה. האם קוצ'י יחזיר את זה? פנסי, לא יפה. מגיע לך. היי פנסי, אני... אוקיי, לא 100% יודע, אבל כנראה שגם אתה אחד כזה. כן, נראה לי. רגע, אוקיי. 2-0 ל... וולפו. וולפו. טוב. איפה הלל? איפה הלל? שנייה. הלל! סקוואטל, אתה ראית את הלל? איפה? הוא באמצע סט. אני לא יודע, הלם... כן, נכון. סקוטר. טוב חברים, אנחנו את שלנו עשינו. לא, רגע, אולי הם בסט. או שעדיין לא. בעצם לא, אם הם בסט אז אנחנו... גם מילל בסט אז זאת בעיה. מילל, כן, רגע. כן, זה... מחפש אותם. אך, לא הייתי צריך לקום. איפה... סקוטר. מורן פול! בואו, אתם בס... גם אני לא מאמין. כן, עכשיו אתם. טוב, חברים, להתראות. הלו. מה קורה חברים? חפשו שמעון קליפה הסרט ביוטיוב. כולם חפשו עכשיו, לכו ליוטיוב, עכשיו חפשו שמעון קליפה הסרט ביוטיוב, סבבה? ביי. בקיצור, מה שאני יכול לומר זה ש...
וורטקס מול מול במבה במ... כן, במבה ג'טקס רואי מיין, במבה משחק, לא יודע יש מצב שהוא כאילו מה? אני צריך לעשות הכל פה אני! טוב, קיצור כמו שאתם רואים, במבה זה לא אשכרה, במבה הוא בן אדם יש לו מוח, אתם יודעים, לב, כל זה קיצור אני חושב שמתחילים הלאה חפשו שימון קליפה סרט ביוטיוב אם אתם תעשו סאבסקרייב, תעשו הכל קיצור אז ברונפול, איך עובר לך היום? כן, אני ברונפול כן, מה קורה ברונפול? איך הולך לך בברקט? הכל טוב ברונפול? כן, אני ברונפול! איפה ברונפול? אני לבד. אה? זה אדום אז. זה לא... אוקיי. דורינג מאץ'. נתחיל. מה המצב, צ'אט? אוקיי, אז זה אדום, זה לא ברונפול. אוקיי, אנחנו כבר מתחילים וולף נגד רוי. שני דמויות מאוד מאוד חזקות. כן. זה רק בלי צ'ק. אוקיי, שני דמויות מאוד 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 חזקות. אני לא כזה מכיר את המאצ'אפ הזה, אני לא יודע מה באמת להגיד. כן, כשזה מגיע לאג'גארדינג שניהם אין להם ריקאברי טוב ושניהם לא עושים אג'גארד כל כך טוב כן, אני מניח שישמרו שניהם הרבה על הקצה, שניהם מאוד טובים בלג'טראפינג מאוד מאוד חזקים נכון רואי פשוט יכול להספים ג'אב והוא הלג'טראפ הכי טוב בעולם וומבו, אתה המצאת אדום סינדרום, אתה... אני לא מרשה לך לדבר איתי יותר היי תומסון, מה קורה? ריסטוק חברים סתם קיצור לוזרס ראונד 3 מי שלא יודע איך דאבל אנימיישן עובד מי שמפסיד בלוזרס זהו הראונד שלו נגמר יש קטינים אני לא יכול לא באתי צ'ק זה ניוטרל נו אתה יודע, אתה יודע אם זה יותר טוב ממני ריב קייג' אתה תגיד אוקיי עכשיו ממש מתחיל ריב קיצר וולף נגד רואים, אתה כמו זה נראה לי אני לא חושב שהמאצ'אפ הוא לטובת מישהו אני, כן יכול להיות, אבל אני לא כזה מכיר את זה שניהם עם אאוט אוף שיט לא מרשים במיוחד לוולף, מה שאני יודע שיש לו יש לו אפס פרים 7, Out of Shield, זה הכי טוב שלו כן, גם באפס יש, וגם באפס יש לו מהיר במיוחד, אבל זה סכום עצום, אבל בינתיים יש לו גם דווקא ג'טקס מתחיל יותר טוב יש לו גם שיין פרים 6, Out of Shield שתי סאוור ספוטס אבל זה עדיין, אוף, שולח אותו לאופטייט בינתיים די שניהם לוחצים על הרבה כפתורים בינתיים נצאתי לב, כבר רואה עכשיו ג'טק כל פעם מנסה לחפש את הלדג' רול כל הזמן, כל פעם רץ אחורה, רץ קדימה מנסה לחפש את הגלגול שם ו... לפעם הבא עם הזונינג